בבחירה שלכם ללכת ולהיות בקרב, זו כבר גבורה גדולה מאוד. בהתמקמות במקומות ובפעולות ששם נפגעתם, זו באמת גבורה עילאית. ולכן אני אומר לכם באמת, לא כקלישאה, אני רואה בכם ממש דור מופת של החברה הישראלית. הגבורה שלכם והגבורה של הנופלים, שלצערנו לא הצלחנו להביא אותם למעמד הזה של ההחלמה והשיקום, היא באמת האור שדוחה את החושך, ופה בחדר הזה יש הרבה מאוד אור. אני רוצה שתדעו, אני מסתובב הרבה בקרב הכוחות הלוחמים. הם מסתכלים עליכם, הם מתעניינים מה קורה איתכם, הם מעריצים אתכם. לוחמים מסתכלים עליכם, והסיפור שלכם בקרב כולנו, כל אחד והסיפור שלו, מעורר אצל כולנו גאווה גדולה מאוד, הערכה אין קץ אליכם ולמה שעשיתם, והרבה יותר מזה, זה גם מניע אותנו קדימה להמשיך ולעשות בכוח שיש בו גם עוצמה וגם ערכים שאנחנו שואבים מכם. בתוך הדבר הזה אנחנו יודעים היטב שגבורה היא לא משהו שלומדים בבתי ספר, היא גם לא צירוף מקרים. גבורה היא ביטוי לרוח, היא ביטוי לרוח צה"ל, היא ביטוי לרוח של מדינת ישראל, היא ביטוי לרוח של העם היהודי, והיא ביטוי למה שכל אחד ואחד מכם מביא מהחינוך מהבית וממה שהוא עצמו כלוחם וכמפקד. גם הלוחמים וגם המפקדים שנפלו בקרב הם ביטוי לרוח הזו, וכמו שכולנו יודעים, גם אתמול חווינו אירוע קשה, אבל הוא אירוע שבו כוח אחד נכנס למצוקה, וכוחות רבים ממפקדים בכירים הולכים לתוך האש, לתוך הסכנה, מפקדים בראש, כי ככה אנחנו מחנכים בצה"ל, ככה אנחנו מאמינים שנכון להילחם, ככה אנחנו מאמינים שנכון לנצח. ואני אומר לכם בגילוי לב, נלווה אתכם לאורך כל הדרך, נלמד גם מתקופות שאולי לא ליווינו מספיק טוב, ונהיה איתכם. כמו שאתם הייתם עבור המדינה, ככה נהיה עבורכם.